יוצאים לחופש! זה החדר הפרטי שלי. רגע, זה יותר יפה משלכם. אייל בתוך מלון. להיזהר, להיזהר. יש פה חמישה. אנחנו רוצים לפתוח את מי הבעיה. זה הכל של הצרכה. יוצאים לדרך. מה קרה? לא הבנתי. אז אנחנו יוצאים לחופש! סוף יוצאים לחופש, כי באמת בקיץ הזה, חייבים להגיד את האמת רונית, לא עשינו יותר מדי, חוץ מלעבוד כמו מטורפים ולהיות בהרבה הופעות, שזה היה ממש כיף. אז בקיצור, כרגע אנחנו בדרך לעין גדי, מקום מדהים, ליד ים המלח, עם כל הילדודס כמו שאתם רואים כאן. ואם גם אתם יצאתם לחופשה בקיץ, עומדים לצאת, תכתבו לנו לאן כאן בתגובות. אבל עכשיו אתם מוזמנים לבוא ביחד איתנו לחופשה מהממת. כל משפחת ליפויו ביחד הולך להיות ממש כיף. טוב, אבל הפעם, חוץ מהחופשה שאנחנו עושים כל קיץ, הולך להיות משהו חדש. מי את רוצה לספר להם? רגע, תופים, תופים, תופים. אני הולכת להיות בחדר לבד בבית מלון. ומעניין, אז תצטרפו עלינו, אבל כמו תמיד, אל תשכחו לפני לתת לייק גדול לסרטון. להירשם לערוץ ולעקוב אחרינו באינסטגרם. ובטיק טוק ובכל הרשתות החברתיות. הערוץ וואטסאפ. אז יאללה, תצטרפו עלינו, בואו. הנה, הגענו למלון עין גדי. איזה חדר יפה! עם איזה נוף כאן! וואי! ותאמין, שמו לנו פה תמרים, ומים, שירותים, מקלחת, וואו, מקלחת גדולה. מהמם. וכיף! יופי. טוב, בקיצור, מה שהולך להיות זה ככה. אני ואבא פה, ובן ואלה פה. שמה, יופי. ומיה! עוד מעט אתם תראו את החדר של מי. אז הנה, זה החדר הפרטי שלי, בואו תצטרפו איתי, בואו נראה. היי. זה יותר יפה משלכם. אה, הוא באמת יפה, יא. אז זה בעצם הולך להיות החדר שלי וחברה שלי, עוד מעט הולכת להגיע לכאן. יואו. איזה יפה. וואו, תקשיבו, זה חדר מושלם, אז אני אעשה לכם סיור. אז כאן זה המיטות. כן. יש שתי מיטות, מי יוש כאן? נכון. את מתכוונת לקחת את אלה, את בן, שוק, את מי? חס וחלילה, אל תגיד את זה אפילו. ופה יש לנו טלוויזיה. נכון. וגם... שוב, טבח כזה קטן, עם מכונת קפה, למרות שאסור לי קפה, אבל הוא נורא. ופה השירותים, אבל בואו נודה, אין אף אחד שלא גנב איזה סבון או שפור מרכך מ... סליחה, אני בחיים לא לקחתי את זה. אתה בטח לא אהבה. הנה מקלחת, מהמם. תקשיבי, מי החדר ממש מושלם. חדר ממש ממש יפה. וחברים, בהזדמנות הזאת אני רוצה להזכיר לכם שהשיר הראשון שלי יצא, ואנחנו כבר עברנו את החצי מיליון צפיות, שזה משהו מטורף. וואו, מיה, תקשיבי, זה פשוט מהמם. אז חברים, תמשיכו לשמוע את השיר ותשלחו אותו לכל החברים שלכם, ותשתמשו בסאונד שלי בטיקטוק או ביוטיוב שורטס. ועכשיו יש לי מטרה חדשה, אז אני רוצה שהשיר שלי יגיע למיליון צפיות הכי מהר שאפשר. נכון, מיה, זה אם ממשיכים ככה, זה ממש הגיע ממש מהר. וזהו, עכשיו בואו נמשיך עם החופש. רגע אחד. לא? אתה יודע, זה חלול, אם דופקים פטיש אפשר לעשות חור ואז אפשר לראות את זה. ועכשיו הגיע הזמן ללכת לבריכה. שדרך אגב, אימא, אלה ובן לא חיכו לנו והלכו. כי למיה זה לקח לזה שעה למרוח קרם הגנה, אבל לא נורא, מיה. בינתיים אנחנו במזגן. תקשיבו, עכשיו חברים, 40 מעלות בצל. זה מטורף, אני רוצה ממש עכשיו לקפוץ לבריכה. נו, איפה הם, מיה? את רואה אותם? בטח כבר קפצו לבריכה. או שהם נמסו בדרך, מיה. הנה אלה שמה. והנה רונית, אני קופץ ממש עכשיו לבריכה. איך המים, רונית? אני קופץ שם, בוא. בן, אתה מוכן לקפוץ? כן. אוקיי, הלאה אונה. הלאה סדוס, יאללה. We bring the sun. אייל
בכלל בתוך מלון? וואי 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 וואי. תיפול לך. ליזר, ליזר. וואי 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 וואי. אמא, יש פה חמישה. יו. ושם יש עוד אחד. וואו, איזה יפים. חמודים, מה קורה? אתם רוצים להיכנס לבריכה גם? וואי וואי וואי. תקשיבו, אין דבר כזה בעולם. מלון שיש... איילים. מלון מהמם. פשוט מלון מהמם. טוב, אז עכשיו הגיע הזמן לארוחת ערב. אנחנו מתים מרעב אחרי איזה 4 שעות שהיינו בבריכה. וסוף סוף משפחת ישראלי גם הצטרפו עלינו. כל הכבוד שהגעתם שלמים. נסיעה כיפית, חמה ויפית. והנה לולי ונעמוני. אתם רעבות בנות? קצת. קצת, יפה. בלצ'וק, לא החלפת את הבגדים מהבריכה, נו. שימו לב איזה נוף מהמם. וואו. אני ממש ממש רעב, לא אכלנו ארוחת צהריים, היינו בדרך לכאן, נשנשנו ממש בהקטנה איזה חטיף אנרגיה או משהו כזה, אז עכשיו אנחנו באים טורפים את המסעדה הזאת, הם יש אחלה אוכל. הנה, מצאנו שולחן, עכשיו רונית להביא אוכל בבקשה. נלך לעבוד. וואי וואי וואי. וואו, זה גולש. יא, את מת על גולש. מלא סלטים, ורונית לא מבוססת את הזמן שלה כמו שצריך. ברור. ותעבור לכולם. תודה רבה. טוב, אני אחרי מקלחת, הולכת לראות מה קורה עם מיה בחדר. בוא נראה. השכנה. שלום. ככה אתם מבינים, אני מתקבלת בברכה לחדר. שלום. מה זה, פתחתם פה ספה? טוב, מסתבר, מחדר של מיה ואיה, זה הפך לחדר של מיה, אלה, נעמה ואלה. טוב, הגיע לילה, ואחרי איזה 10 שעות בבריכה, חסרנו פעם בריכה. עוד פעם בריכה, אבל אנחנו נורא מתגעגעים למיה, ושקט פה בחדר, כי גם אלה הסתננה לחדר של מיה, מסתבר. כן, ואיכשהו מיה הסכימה שכל הכבוד למיה. ג'ונתן לבן נשאר פה את כל המיטה בשבילו, עם הקרוקודיל. רגע, בוא נעשה משהו, בוא נראה מה הם עושות, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אולי לא, אולי נשאר כאן. נראה לי שמאוד, ממש לא. רגע, רגע. בוא נפתיע אותן. בוא נראה מה הבנות עושות. שלום, אפשר להיכנס? שלום. מה קורה כאן? מה קורה כאן, בנות? מה, את עייפה עכשיו? זה רק איזה 10 בלילה, את הולכת לישון בדרך כלל ב-3. בנות, קודם כל אני חייב להגיד. אני לא רוצה לבוא ולהפריע לכן כאן. למה? אני מאוד רוצה לבוא ולהפריע, סליחה. גם אני. אבל מה זה כל הבלגן הזה? למה? ככה זה חדר עם 4 בנות, היה אמור להיות פה 2. אלא. צריכים לבדוק את שלכם. יותר מסודר, אלה. ולא בגלל ג'ונתן. זה לא בזכותי, זה לא בזכותי, ממש לא. רגע, שנייה, אנחנו באים לכאן, מה אין שום כיווד, מה איפה, הנה אבא, קפה, אני מכין לך עוגה, משהו. איך אני אכין עוגה, אין לי פרחי. יש מכונת קפה. טוב, מיה, בכל מקרה, הגענו לכאן כדי להביא לך עוד מתנה, יש עוד מישהו שרוצה להצטרף לחדר שלך. מסכנה, מחדר שלה זה עבר לחדר של השכונה כמעט. נשאר לנו בלי מיה, עכשיו גם בלי אלה, עכשיו גם בן עובר לפה, מה קורה? בסוף נשאר רק לבד, אני ואתה. באמת שנחמד, קצת שקט. כמו בהתחלה, רונית, את זוכרת. טוב, אין צ'וצ'י, נראה שממש נוח לך. בכל מקרה, היה ממש שקט ונעים כשלא הייתם פה, אז אנחנו הולכות לישון ממש מאוחר. יאללה. אתם הולכות לישון או להיות במסכים? לא הבנתי. או לעשות פה מסיבת בנות. מה, את שוטרת? הפך לשוטרת עכשיו? כן, תמיד הייתי שוטרת. יש על זה אפילו סרטון. נכון. טוב, בנות, בכל מקרה, בבקשה, אני מתחנן שאתם תסגרו את המסכים עוד 5 דקות. אין מצב שזה הולך לקרות. וכמו שאתן יודעות, בבתי מלון פה בישראל יש ארוחת בוקר מאוד מוקדם, ואנחנו לא הולכים לפספס. אף אחד לא מפספס את זה, הבנתם? ישראלים טובים. יאללה, חמודים, בכל מקרה, לילה טוב. אוהבים אתכם. לילה טוב. ביי ביי. יאללה, בוא, בן. A few moments later. טוב, ג'ונתן, חשבתי שכשמיה ואלה לא יהיו בחדר, יהיה לנו שקט ונוכל ללכת לישון. טעיתי. את חייבת להסכים שזה באמת שיר טוב. נו, באמת, בן. בן עושה מסיבה דינוזאורי. אפילו דינוזאור הוא התעייף. ככה לא תכננתי שיהיה הלילה שלי. הולך להיות לילה ממש ארוך. חלומות פז. בוקר טוב לכולם. עד לפני 10 דקות ישנתי, פתאום אלה באה ודפקה את הדלת שלנו והעירה אותי לארוחת בוקר. היא לא רוצה לפספס, כל הכבוד ללולי. בואו נראה איפה הבנות נמצאות.
מה קורה בנות? הנה בוקר טוב כולם. מתי נרדמתם? כשרון 12 בלילה. יאללה, אתם רעבות? בא לכם לאכול? כן. יאללה, ממוס. איזה נחמדה, איך באת בבוקר, הערת אותנו, אמא ואבא תתוארו. איזה חמודים, יש את ההורים הכי טובים בעולם. באמת, איזה כיף. לא. תקשיבו, איזה כיף, מקום מימים עכשיו. 9:15 בבוקר, כבר איזה 42 מעלות, מטורף. מכאן נאכל כל מה שאפשר, ומשם אני אקפוץ לבריכה. תמיד ארוחת בוקר במלון עין גדי, מושלם. הנה, ארוחת בוקר אצלנו, בחלווה. אני אחזור אליכם. אם זה לאלה, היא מתה על זה. צ'יסקייק, קוקבינות, הכל הכל. עשו מהסלטים. תגידו, לא משנה מה, הדרך הנכונה להיכנס לבריכה זה ככה. סטודיו לאומנות, שלום! אה, נייס, איזה יופי! קדימה, אלולי, לעבודה! עכשיו אני בחדר שלי, הנה פה היה, תגידי שלום. ואני בחדר לבד, ממש כיף, לפחות אני הייתי לבד, עד שאלה הזאת התפתחה. באמת, אלה. ונראה לי שאני מבקש מההורים שלי, כל הזמן נו, באמת, בן. ואף אחד לא צריך להגיד לנו, ואנחנו ישנות מאוחר, אז זה ממש כיף. זה פרטית, ואפשר לראות פה נטפליקס ומה שרוצים, אז זה אחלה ממש. בואו, אנחנו רוצים לספר לכם משהו. מה? אז אנחנו רוצים לפתוח את מיה ואיה, רוצים? כן. כמה מוזר שבן אומר כן, נו באמת. אנחנו יכולים להביא אותם מהשירותים. אוקיי, אז זה התוכנית בעצם. אנחנו, אחי, האוכל אוכלים כזה, ואנחנו במיטה והכל, ואז אני אומרת, טוב, אני הולכת להגיד לילה טוב לאמא ואבא, ואחר כך כזה, נעמה הולכת לכבות את האורות. אסף, אתה רוצה להשתתף במיטה? כן. אז אתה נכנס לשירותים, נעמה סוגר את הדלת, אתה נועל, אני יוצאת מהבית, ואז כזה, נעמה חוזרת למיטה, ואז אתה פשוט מפעיל בטלפון שלך קול של צרחה, ואז של זכוכית נשברת. זה הקול של הצרחה. ואז זה הקול של הזכוכית. וזה יקרה בלילה, ואז כזה, אחר כך בנט כזה דופק בדלת ובורח, ואז כזה, ואסף עושה כזה, זה ככה מנסה לפתוח את הדלת, ואז הן בורחות מהבא. לא, אבל נראה לי שבן ואסף, אתם אחים טובים, אתם לא תרצו לשתף במתיחה הזאת, נכון? רוצים. דאמו לי ואלו לי, יש לכם ראש ממש קרימינל. טוב, אז יאללה, בואו נחכה לערב ונעשה את המתיחה. אנחנו הולכים למתוח את מיה וחברה שלה היום, אתם מוכנים? כן! הולכת להיות מתיחה מטורפת. מתיחה, אחים, קטנים, יוצאים לדרך. מה קרה? לא הבנתי. מישהו בשירותים, אמא, מישהו בשירותים. מה יש לכם? תקשיבו, האלה, ארבעת אלה, הם עבדו על המתיחה הזאת איזה 4 שעות, נראה לי, נעשה ככה, נעשה ככה. אני בהלם שהצלחתם עם המתיחה, אבל לא הבנתי, חשבתם שיש לכם מישהו בשירותים? זה אסף, נו. אני חשבתי את זה מיה, תשמעי. אוי ואבוי. תקשיבו, אני בכלל לא שמעתי את זה. אני לא הבנתי מה היא רוצה עם הראשים. היא אומרת לי, מה זה הראשים האלה? אני לא מבינה מה היא אומרת. ואז היא רצה, אז להפך. אז זה המתיחה, אני אומרת להם, אוקיי, לילה טוב, אני הולכת לומר לי אמא ואבא, לילה טוב. אני יוצאת, בינתיים, נעמה באה אחרי, סוגרת את האור. בלי שסמנתי. הוא מתגנב לשירותים, נעמה סוגרת, אני יודעת, הוא נועל. ואז אחרי כמה שניות, הוא עושה את הצרכה ואת הסגירה, ואז אחרי כמה שניות בן דופק בדלת ובורח. אני רצתי אחריי. ג'ונתן, הם יותר טובים מאיתנו במתיחות, מה זה? הם למדו מהכי טוב בעולם. זה ברור. אבל תקשיבו, אני, איה אומרת לי, מה זה הראשים האלה? אני בכלל לא שמעתי את הראשים, אני בטלפון תוך כדי, ואז היא אומרת לי מה זה, ואני לא שמעתי כלום. טוב ילדים, כמו שאומרים, זה סופו של כל בלון, וזאת סופה של החופשה המהממת, נהניתם? באמת כיף, מה זה נהננו?
חופשה כלבבי, בטן גב, מהאוכל לבריכה, לחדר, לבריכה, לאוכל. למתיחה. למתיחה, מיה, תקשיבי, הם הצליחו לעבוד עליכם. את חייבת נקמה עכשיו. הם, תקשיבו, כשאני הייתי בחוץ, בחלק כשאני הייתי צריכה לתת החוצה, כך הם יצאו צורחות, יש לנו מישהו בשירות. אני יודעת, עכשיו אנחנו בדרך לראות את קיטה, ניקו ובלנקה החמודים שלנו. וזהו, כיף שהצטרפתם אלינו לחופשה, ולא לשכוח לפני לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ ו... להפעיל את הפולון! ולעקוב אחרינו, כמו תמיד, באינסטגרם, בטיק טוק, ובקבוצת וואטסאפ של אלה שמנהלת. זהו, אוהבים אתכם, ונתראה בסרטון הבא, בשבוע הבא. רגע, הלוקיטו! רגע, הלוקיטו! הלוקיטו של היום הוא... מזל טוב! אוהבים אתכם, ונתראה בסרטון הבא, בשבוע הבא! ביי! יאללה ילדים, יש לכם לישון עכשיו שעתיים, לילה טוב.